שלום, אז אני ענבר ליכטמן עיני, והיום אני מארחת את החרוז הצעיר ביותר בשרשרת של 5-5, אוהד שחור, אבל אנחנו לא ניתן לגיל שלו להטעות אותנו, כי אוהד שחור כבר נחשב, למרות גילו, לאחד המוחות הצעירים והמבטיחים ביותר בתחום הסייבר והחדשנות הטכנולוגית. אז ברוך הבא אוהד, ותציג את עצמך. נעים מאוד, אני אוהד שחור, אני בן 24, מתעסק בתחומי הסייבר כבר כמעט 6 שנים, גם בהקשרים של צה"ל וגם בתעשייה האזרחית, ובאתי לדבר על טכנולוגיה. אז אני רוצה לשתף אותך שאנחנו המבוגרים, שאנחנו מגיעים לקדמה, ואנחנו, עד שאנחנו מתרגלים ומבינים וכבר יודעים כבר להשתמש, ואנחנו חושבים זהו, הגענו ללימיט, ומכאן אי אפשר יותר, ואז פתאום באה איזה רוח קדמה חדשה, ועוד פעם מתרגלים, נהיה יוזרים, וחושבים שהגענו לטופ, ושוב פעם משהו חדש. אז עכשיו תסביר לכל המאזינים והצופים, מה זה בעצם סייבר? אני הייתי מגדיר סייבר בתור לעשות כל פעולה על מכשיר טכנולוגי שהיצרן או המתכנת או המשתמש לא התכוונו שתוכל לעשות. למשל, לקרוא הודעות שלא אמורות להיות לך גישה אליהן, או לעקוף את הסיסמה בכניסה למכשיר, ולמעשה זה עולם מאוד רחב, זו הגדרה מאוד רחבה, כי באמת בכל נושא האבטחה יש הרבה על מה לדבר ומה לעשות, והרבה מגוון שונה של דברים שניתן לעשות על מכשירים, בלי שהמשתמש או היצרן התכוונו שבכלל יהיה אפשרי. ואיך ישראל נתפסת בעולם בתחום הסייבר? ללא ספק הייתי נותן לנו טופ 10, אפילו טופ 5. יש לנו גם תעשייה מאוד חזקה בסייבר וגם גופי מודיעין שמאוד חזקים בסייבר ביחס לעולם, ואנחנו ממש פלא. ומה דעתך על סוד ההצלחה שלנו בתחום הזה? וואו, איזו שאלה טובה. אני חושב שהתמדה וכוח רצון של המוחות שאני רואה מסביבי, ואמונה אמיתית באמת ביכולות שלהם, בלי קשר לגיל או לרקע, אתה רואה אנשים מגיעים לתוצאות מאוד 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 חזקות. האם ייתכן איזושהי מתקפת סייבר שמשביתה את כל המכשירים או ששולטת על מכונות, מכשירים, מכוניות, האם זה דמיוני או מציאותי הדבר הזה? זה נורא נשמע כמו מקטע מסרט. אני תמיד כשאני רואה את הסרטים האלה אני לא מזדהה, כי במציאות זה לא נראה ככה. אה, אז אל חשש. כן אפשריים דברים כמו השתלטות על מכשירים, בין היתר הזכרת רכבים, שזה בעצם תחום חדש שנכנס לטכנולוגיה חשמלית ולתוכנה. אז באמת את רואה פה דברים מעניינים, ובגלל זה מאוד חשוב שכוח הסייבר יהיה בידיים אחראיות ושקולות. אם יש לי חבר מאוד טוב בתחום הסייבר, האם אני צריכה לחשוש שהוא יכול להיכנס לי לטלפון ולחטט קצת? אה, אם הוא חבר מאוד טוב, האם הוא יחטט לך בטלפון גם כשיש לו את האפשרות? האם יש לו את האפשרות? אה, הייתי רוצה להגיד לך שזה כוח ששמור בעיקר לארגונים גדולים, חברות גדולות, מדינות, ופחות לאדם הפרטי. אבל אם הוא ירצה מתוך סקרנות, או אתה יודע, אנשים צופים באח הגדול בדיוק מהסיבה הזאת, האם הוא יכול לעשות את זה? באופן תיאורטי, אם יש לו את הכלים לכך, כן. מהמם. וברמה, מה דעתך ברמה האתיקה המוסרית? האם זה לגיטימי, לא לגיטימי? זה כמו שהוא יזמין אותך לקפה בבית ואת תסתובבי לו בחדר שינה ותחטטי במגירות. זו אנלוגיה בעיניי מאוד נחמדה. ומן הסתם אף אחד לא רוצה שיקחו לו את הטלפון ויקראו את ההודעות בלי אישור. משהו בטלפון שלנו היום זה כמו יומן אישי, כי הכל שם, בעצם הכל יכול להיות מאוד חושפני פתאום בלי שנדע. אצלי בטלפון יש הכל.
אצל כולנו, היום גם הארנק שלנו הוא בטלפון, הכל בטלפון, אם זה המכתבים שלנו ואם זה היכן אנחנו גולשים, הפתקים שלנו, הכל היום, החיים שלנו הפכו להיות המכשיר הקטן הזה. בדיוק, היום הטכנולוגיה מנהלת את כל החיים וזה רק יתרחב בעתיד בעיניי. מהמם. בעיסוק שלך, מה הדבר שהכי מאתגר אותך ביותר? אמ, איזו שאלה. אני חושב שהפרויקטים הם מאוד ארוכי טווח, ולא תמיד הם מצליחים, ואתה בעבודה מסוג כזה חייב מאוד להיות בביטחון עצמי גבוה ולהמשיך להאמין בעצמך, גם כשיש חודשים רבים וארוכים שבהם דברים לא הולכים כמו שחלמת. הרבה פעמים אתה חושב שמשהו הולך מאוד טוב, ואז אחרי חודשיים מגלה שהוא לא כמו שחשבת מלכתחילה ושהוא לא אפשרי. ולכן הדבר הכי חשוב במשרה שלי זה בעצם לדעת לקום מנפילות, לדעת להרים את עצמך מהר מאוד ולחזור לשולחן אחרי שטעית או לא הצלחת משהו, בלי לתת לזה להשפיע על מצב רוחך. וואו, בהחלט מאתגר. וממה אתה הכי נהנה בעבודה? אני חושב שיש הרבה סיפוקים קטנים לאורך הדרך. אני חושב שאני נהנה מזה שהעבודה היא כן מאתגרת מחשבתית, אני מאוד אוהב אתגרים מחשבתיים, ולא בכל המשרה והעבודה יש בכמות כזו גבוהה ובתדירות כזו גבוהה של אתגרים מחשבתיים רוב היום. אה, אז אנחנו לרוב לא פועלים על אוטומט, מה שנקרא במשרה שלנו, אנחנו כל הזמן צריכים להביא רעיונות יצירתיים ולבדוק אותם בדרכים יצירתיות, אה, ובעיניי זה מאוד נחמד. מה לדעתך, האם יש לך, אתה יכול לספר לי איזה חוויית משתמש שאתה יכול לספר מתוך העולם שלך? אה, מה הכוונה חוויית משתמש? איזה חוויה שלך של משתמש שאתה יכול לשתף, כמו שאני יכולה לשתף נניח על איזה טיפול של מישהו שהשאיר בי איזשהו חותם, איזושהי תחושה חווייתית. אני בא מעולם ביטחוני מודיעיני, אז לרוב ההתעסקות שלנו היא לאפשר גישה למידע בעצם. שכמו שאמרת, היום מכשירים זה היומן הכי גדול ולאף אחד אין יומנים פיזיים שבהם הוא מתעד את הפעילות שלו, או זה כבר כמעט לא קיים, ומטעמים ביטחוניים לפעמים צריך גישה למידע הזה. מהמם. יש איזשהו חידוש טכנולוגי ישראלי שהוא מרגש אותך במיוחד? כן, אני קראתי עליו לפני שבוע, הוא לא בתחום הסייבר, הוא בתחום ה-AI, של חברה בשם דקארט, והם יצרו משחק מחשב שקוראים לו Oasis, שבעצם מה שמיוחד בו זה שתוך כדי שאתה משחק, המשחק משתמש ב-AI כדי לבנות את עצמו. זאת אומרת, המשחק וואו. לא בנוי מראש בכלל, המשחק, זאת אומרת, הבסיס שלו בנוי בשבילך, אבל אתה, בתור משתמש, יוצר את המשחק תוך כדי עם הבקשות שלך ועם מה שאתה עושה שם, ובעצם זה קצת פותח מצב שהשמיים הם הגבול. כי ה-AI פשוט ייצר לאנשים את המשחק שהם חולים עליו תוך כדי ריצה. וואו, נשמע בהחלט משהו בהחלט טכנולוגי חדשני. היה איזשהו סרטון ברשת שרץ שהביא המון המון אנשים שראו שני בוטים משוחחים, בהתחלה הם תקשרו בשיחת תמימה עד שהם גילו שהם שניהם AI, ואז השפה האנושית נעלמה והם עברו למעין שפה מסתורית שלהם, נדמה לי שקוראים לזה ג'יברלינק, והמון אנשים מאוד נבהלו מזה. מה דעתך על זה? אני מבין לליבם, ואני מבין את החששות מהעתיד ומההתפתחות הטכנולוגית. בכל מצב של התפתחות של האנושות, באמת יש גם חשש של האם אנחנו עושים את הדבר הלא נכון, או האם נאבד דברים שחשובים לנו. ואת המטפלת בינינו, אז את תגידי לי איך לטפל בפחד של אנשים, כי אני חושב שהפתרון הוא לא לעצור את הטכנולוגיה, אלא א', לשלוט בה, וב', למצוא את האומץ והביטחון לאמץ אותה. כן, אבל רוב האנשים, כמו שאתה בוודאי יודע, מפחדים מהחוסר ודאות. ושנכנס AI,
אנשים מפחדים א' לאבד שליטה, וזה משהו שבאמת עלה בקבוצת וואטסאפ של היחידה שלי. אני שירתתי בצבא ביחידת מחשוב לפני 40 שנה. הקבוצת וואטסאפ חיה ונושמת וכל הזמן ככה מעבירים הודעות, ובדיוק לפני שבועיים בדיוק עלה הדבר הזה, שהאם נכון להכניס את AI לצבא, מה ההשלכות של זה, וגם דיברו, אני לא יודעת אם שמעת, על מחקר OpenAI, שבעצם בהחלט הוא יכול גם להכניס לתגמולים ולעונשים וגם לטשטש עקבות, ומה דעתך על זה? אני חושב שאנחנו כאנושות צריכים להחליט כמה כוח ואיזה גבולות אנחנו מציבים ל-AI שלנו, כי בסוף כיום השליטה היא עדיין בידיים שלנו, וה-AI כיום הוא רק כלי שעוזר בכל מה שהוא עושה, ויש בן אדם בקצה הדרך שמפקח עליו ונעזר בו, ולא ההפך. אני כן מאמין שזה צריך להישאר ככה. המודלים האלה של ה-AI הם לא תמיד מובנים גם למי שיצר אותם. זאת אומרת, הם מייצרים אותם בצורה שגם מי שיצר אותם לא יודע להסביר ב100% למה הם עושים מה שהם עושים בצורה מדויקת. אין פה חוקים לוגיים מוחלטים שבהם אתה יכול להבטיח שה-AI יינתן לגבולות שאתה מציב לו, ולכן אנחנו צריכים, לדעתי, להשאיר את השליטה ב-AI בידיים שלנו, ולדעת להפריד היטב בין כל דבר שנוצר על ידי AI לבין כל דבר שנוצר על ידי אדם. זה בדיוק מה שעלה בקבוצה, שבעצם ה-AI א' יכול, פורצים יכולים להיכנס לצבא, לכל מיני מערכות בצבא דרך ה-AI, וגם שעיבוד שליטה, בדיוק כמו שאתה אומר, על ה-AI, ולכן הסוגיה הזאת, האם להכניס אותה לצבא, עדיין לא מוחלטת. מה האיום הסייברי שהכי לא צפוי, אבל הוא הכי מסוכן בעתיד הקרוב? וואו. אני חושב שאני יכול לשתף משהו שכבר קרה ובעיתונות, ולכן קל לשתף אותו, מתקפת הביפרים שישראל עשתה לחיזבאללה בתחילת המערכה שהייתה בלבנון. אני חושב שזה היה דבר בהחלט לא צפוי ולא כל כך רגיל בעולם הסייבר לראות כזה דבר בהיקף כזה נרחב. והייתי צופה בעקבות המתקפה הזאת שכל כך פורסמה בעולם, שעוד ועוד ועוד מדינות הצטרפו לאסטרטגיה כזו או אחרת שמזכירה את זה. לדעתך, איך תיראה מתקפת סייבר בשנת 2035? תוכל לתאר לנו איזה תרחיש עתידני כזה שיכול לקרות? אני אצטרך שתגדירי מה המטרה של מתקפת סייבר בעינייך. כמו שאמרת, הביפרים זה אומנם שרת אותנו כמדינת ישראל, הראה את הכוח שלנו, את היכולות שלנו, בהחלט כל העולם היה וואו לישראל על היכולות הטכנולוגיות, אבל אתה יודע, מין תרחיש עתידני כזה של מתקפת סייבר בעוד 10 שנים לדוגמה. איך לדעתך יכול להיות או להשפיע, או מה יהיו השימושים של זה? אני חושב שהראינו במתקפת הביפרים שכלי נשק של סייבר הם קצת חסרי גבולות. זאת אומרת, אפשר להגיע איתם לדברים לא יאומנים, ולא בהכרח יהיו מוגדרים בעתיד כנשק קונבנציונלי בכלל, בהינתן שהם ימשיכו להתפתח במגמה הזאת. ולכן הייתי ממליץ, עכשיו כשזה עוד בעולם שלי, שזה עוד מה שנקרא עדין, לקחת אחריות והרבה שיקול דעת, ולהבין שמה שיש לך ביד, זה משהו שצריך גם לרסן אותו ולהגביל אותו, ולדעת איפה אתה מציב לעצמך את הגבולות בכלי נשק הזה, כי בסוף כל המערכות בעולם יהיו חשופות לסייבר. ולכן לא כל פעולה צריכה להיות לגיטימית, גם אם היא אפשרית. אז אנחנו נמשיך בקו הזה, האם המערכת הבינה המלאכותית יכולה לזהות מתקפה עוד לפני שהאדם בכלל מבחין בה? יכול להיות, אני גם בטוח שיש כלים רבים שהיום עובדים עליהם בהקשר הזה. האם ייתכן שבעתיד נצטרך ביטוח סייבר כמו ביטוח בריאות? אני לא אופתע אם קיים כזה היום. ככל שהטכנולוגיה מתקדמת יותר, האם העולם הופך להיות בטוח יותר או מסוכן יותר? אני רוצה להגיד שבטוח יותר.
בטוח יותר. שבטוח יותר, אוקיי. איך הטכנולוגיה היום לדעתך משפיעה על הילדים שגדלים יותר? האם הדיגיטל הופך אותם לחכמים יותר או חשופים יותר? זה דור שהוא שונה לחלוטין מהדור שלי, ואני לא מזמן הייתי בעצמי ילד בתיכון, והיום במשרד שלי יש ילדים בתיכון שהם שונים לחלוטין ממה שאני הייתי אז בגילם, בגיל 18, וזה לחלוטין משנה כל פלטפורמה, אה, ואני לא פסיכולוג או מתעסק בבני נוער, אז אני לא יודע להגיד איך זה משפיע עליהם, אבל ברור לי שהם פשוט לא אותם אנשים ממה שהאנשים שאנחנו היינו לפני 10 שנים. באיזה שלב לדעתך הפרטיות כבר לא תחשב ערך אלא נוסטלגיה? אתמול. וואו, איזה תשובה. האם כששואלים אותי ההורים שלי איך להתגונן בסייבר, אני אומר להם, אל תסתירו כלום. וואו, פשוט שלא יהיה לכם מה להסתיר. אה, ולא שהם כל כך מעניינים, כן? זה לא שמישהו ירצה להוציא מהם מידע, אבל הם לא רוצים מן הסתם שיתקפו אותם בסייבר, והתשובה שלי לזה היא, אל תסתירו, כי בסוף אני מאמין שזה יהיה אפשרי כך או כך, תגבו את הנתונים שלכם, כי גם אפשרי להרוס לכם את הנתונים, אז גיבויים וואו. ולא להסתיר סודות, פשוט ככה. זה ישנה את כל פני העולם בעצם, יותר לא יהיה סודות. באיזשהו מקום עדיין יש הצפנות ויש דרכים בעצם להסתיר מידע בסייבר, אה, וגם זה מעין מרוץ כזה נגד הזמן, כי תמיד מפתחים עוד שיטות חדשות לפצח את זה. אה, ולכן התשובה שלי היא קונקרטית, אם משהו חשוב לך שאתה לא רוצה להסתיר, שיהיה רשום על דף. אז הדפים לא ייעלמו מהעולם. זה בטוח. האם לדעתך נוכל בעתיד, התוכנית הזאת היא על העתיד, אז אני כל הזמן מושכת לעתיד, נוכל להוריד ידע למוח כמו בסרטים, ואם כן, מה זה יעשה למערכת החינוך? וואו. האמת שאני חושב שמערכת חינוך, לא הייתי בה כמה שנים, אבל היא מיושנת מלכתחילה. כי היא לא עושה אדפטציה לכל הטכנולוגיה שקיימת היום, מן הסתם, בטח לא באופן רוחבי בכל בתי הספר. אז לא הייתי ממהר לחשוב אה, שפשוט, זה יקרה ככה בפוף, שהטכנולוגיה הזאת תהיה זמינה וזה ישנה את מערכת החינוך, אבל אני לגמרי מאמין שכל מודל הלמידה ישתנה בעתיד. יש איזה סרטון עכשיו מאוד פופולרי ברשת, הוא שאוב מהסדרה בנטפליקס, מראה שחורה, ששמים כאן ליד הרקה איזה מתג, לוחצים, העיניים ככה מתגלגלות אחורה, והאדם נכנס למצב פסיכודלי, ואנשים סתם התחילו ברשת לשחק עם זה, לשים פה מתג, ללחוץ, לעגל את העיניים, ויש אנשים שממש מאמינים שזה באמת אפשרי. האם לדעתך זה יהיה באמת אפשרי בעתיד? כן, התשובה היא כן, זאת אומרת, אני באמת מאמין שהשמיים הם הגבול, ומכונות שמשפיעות על המוח כבר קיימות, ולכן צריך להיות ערים ולהאמין שגם בעתיד ירחיבו את התופעה הזאת של השפעה על המוח. היום בן אדם לוקח למשל סם, ויש מצב שבעתיד זה יתהווה באמצעות גלים כלשהם. אני לא יודע, אני לא חוקר מוח, אבל זה לא חדש בעיניי שיש הרבה קשר בין הטכנולוגיה לבין מדעי המוח. האם ייתכנו בעתיד מערכת הגנה סייבר שמופעלת תודעתית? איזו שאלה. אני... אולי את תעזרי לי פה, אבל אני חושב שהתודעה של האדם היא עוד לא מחוברת לטכנולוגיה באיזשהו כבל. כן, אבל אם אנחנו אומרים שבאמת על ידי מתג שנוכל לחבר, להצמיד לרקה, נוכל להגיע למצב פסיכדלי עמוק, אז גם יהיה אפשר אולי להפעיל סייבר באופן תודעתי. אם זה, כל המערכות האלה יסתנכרנו בצורה כזו או אחרת. אז זאת באמת מה השאלה שאת מעלה פה, זה האם הבן אדם הוא אך ורק גוף ומוח, או שיש מעבר לכך. ואם זה אך ורק גוף ומוח, אז בעצם את תגיעי כן למצב שבאמצעות הסייבר אה, תוכל לשלוט בגוף ובמוח של אדם אחר, בתרחיש המאוד קיצוני והעתידני שאת מתארת פה. זה מאוד מזכיר לי סדרת טלוויזיה שמאוד לוהטת עכשיו, שנקראת סברנס,
שהיא, אתם מחייכות כי אתם מכירות, נכון? זה מאוד מדובר על אנשים שמשתילים להם שבב במוח, והוא מפריד בין הזיכרונות שלהם במהלך היום בעבודה לבין בבית. ואז בעצם מה שקורה, הם נכנסים לעבודה והם זוכרים רק את האני שלהם בתוך העבודה, וכשהם יוצאים מהעבודה הם זוכרים רק את האני של הבית והם לא יודעים מה קורה בעבודה, וזאת המטרה. אבל בפועל הם יוצאים מהעבודה והם לא יודעים מה קרה באותו יום, האם פגעו בהם, מה עשו בהם, וזה בעצם תיאור מאוד שלילי וקיצוני של בני אדם שבגדול משתלטים אחד על השני, זה נראה כמו משרה בסדר, אבל אם הבן אדם אפילו לא יודע מה קורה בפנים, אז בעיניי לפחות זה כבר לקחת את זה לשלב רחוק מדי. זאת אומרת שזה היום בהחלט גולש גם לתעשיית הקולנוע. כן, לגמרי, מאוד אוהבים לעשות סרטים מפחידים. אז אני אלך יחד עם הז'אנר, והאם אתה חושש מהיום שטכנולוגיה תעבור את היכולת האנושית? תראי, היא כבר עברה את היכולת האנושית מהרבה בחינות שונות, כמו למשל כוח חישוב, אה, באופן כללי מה שה-AI מסוגל לעשות, הוא לפעמים יותר ממה שבן אדם מאוד מוכשר מסוגל לעשות. וזה לא מפחיד אותי, כי אני חושב שזה בסוף לטובתנו. מה היית בעצם ממליץ לעשות לכל אדם היום כדי להיות מוכן לעתיד הטכנולוגי? אני חושב שזה בעיקר להתערות בטכנולוגיה, זה באמת הדבר הכי בולט היום בכל מקום. אולי להיכנס לתעשייה, אולי ללמוד לבד בבית, להתעסק טיפה בטכנולוגיה. אני חושב שזה יבורך כל אחד שבעצם נכנס קצת לתחום, כי בסוף, כמו שהבנת, הקצב מאוד מהיר, וכמו שתיארת בהתחלה, יש איזשהו לופ שעד שאתם מתרגלים למשהו, יוצא משהו חדש, ומי שלא יעמוד בקצב יישאר מאחור. ולכן אי אפשר במשך 20 שנה או 30 שנה לא ללמוד אף דבר חדש שקשור בטכנולוגיה, כי אז אתה פשוט לא תהיה רלוונטי פה בעולם. אם היית יכול לשנות דבר אחד בטכנולוגיה העולמית, מה זה היה? דבר אחד בטכנולוגיה העולמית. מרגיש לי שפשוט לתת לדברים להיות כמו שהם, לא לשנות אותם. האם יש איזה נקודת מפגש בין טכנולוגיה, קדמה ועולם הרוח? את מכירה נקודת מפגש כזו? אז ענית לי בשאלה ואני אחזיר לך בשאלה, כי אנחנו מתקרבים ממש לסוף. האם בעבודה שלך הייתה איזושהי סוגיה שנתקלת בה והפעלת את האינטואיציה שלך? את יודעת שכן, נכון. ואני חושב בבירור שעולם הסייבר ועולם הרוח הם לא זרים לחלוטין. עכשיו, המושג עולם הרוח אומר לכל צופה וצופה בקהל משהו שונה לחלוטין, ולכן אני לא רוצה להרחיב בצורה שתבלבל אנשים שלא מבינים את עולם הרוח כמוני. אבל לשאלה המופשטת שלך, שהאם אפשר להיעזר באינטואיציה בתחומים טכנולוגיים ובתחומי סייבר, בוודאות. מהמם. זאת אומרת שייתכן שבעתיד, מה דעתך אולי על הרעיון שיהיה איזה שבב מוח אנושי שיחובר לרשת? לדעתי כבר יש אנשים שרוצים לעשות את זה, אילון מאסק מדבר על זה. וואו, חשבתי אה, שאני הגיתי איזה המצאה. ובאמת יהיה מצב שאנשים יהיו מחוברים עוד יותר מהיום אחד לשני, ומושפעים ומשפיעים אחד על השני אפילו יותר מהיום. אז לקראת סיום, מה תוכל להגיד לאותם אנשים החוששים בשל החוסר ודאות מהטכנולוגיה העתידית והקדמה? האם יש משהו שאתה יכול להגיד להם שהם יוכלו לחוש ביטחון? תמיד כשמישהו אומר לי שהוא מפחד או חושש, אני חושב שהדרך הנכונה זה להגיד לו איזה דברים מקנים לך לפחות תחושה מינימלית של ביטחון, אה, או לפחות איזשהו משהו לאחוז בו שגורם לך להרגיש בטוח. כי הטכנולוגיה לא תיעצר והיא לא תישלט, האמת לא תפסיק לנוע בעולם, והדבר היחיד שאפשר לעשות זה להתמסר לזה. ואנשים שבאמת מפחדים מהשינוי או מהחוסר ודאות שזה יביא איתו, הדבר היחיד שיש לי להגיד זה שהפחד לא משרת אתכם. הוא לא ימנע שום דבר, הוא לא יציל אתכם, הוא לא יקדם אתכם, הפחד לא יגן עליכם מפני הטכנולוגיה החדשה,
אני חושב שזה היה מאוד בולט באוכלוסיות, יש אוכלוסיות בישראל שהיו עם טלפונים מאוד ישנים, ובאיזשהו שלב הם נכנעו ועברו לסמארטפונים, כי בינינו בלתי אפשרי לחיות במדינה, בעולם, בלי סמארטפון. זאת אומרת, כל דבר נמצא בסמארטפון. אתה רוצה, לא יודע, לעשות העברה בנקאית, אתה כבר צריך סמארטפון. ולכן האמירה של אנשים כאלה זה שלהימנע מהשינוי, או לפחד ממנו, או להירתע ממנו, זה לא יגן עליכם. זה לא יעזור. ולכן אתם צריכים למצוא משהו שגורם לכם להרגיש בטוחים, מישהו, משהו, ובאמת להגדיל את הביטחון. ביטחון זה משהו שכל אדם צריך להגדיל לעצמו באופן כללי. אני לגמרי מסכימה איתך עם כל מילה ומילה. שאלת על הפחד, אז אני רציתי להוסיף ולהגיד שאני חושב שמה שאנשים שלא מעורים בטכנולוגיה הרבה פעמים מרגישים, זה לא פחד, אלא חוסר אונים, כי באמת יש מולם מכשיר שלפעמים לא עושה מה שהם רוצים, או לא מבינים איך לגרום לנו לעשות מה שהם רוצים, ובגלל שאין להם את הרקע והידע על איך להתעסק בזה, אז זה גם מציב תחושות של חוסר אונים מול הדבר הזה. ולכן חלק מהפתרון הוא גם להרגיש ביטחון עצמי, שאתה מסוגל ללמוד ולהתמודד עם דברים שלא הולכים בדרך שלך, בשביל ללמוד ולהיכנס לעולם הטכנולוגיה, כי באמת אם נוצר בינך לבין עולם הטכנולוגיה פער של 15 שנה, ואתה עכשיו צריך להדביק אותו ברגע, אז ברור שבהתחלה אתה תרגיש קצת חוסר אונים וחוסר ודאות. חוסר אונים כמטפלת זה הבסיס של הפחד. כשאדם מרגיש חוסר אונים, אז בעצם מתערער לו, כמו שבדיוק אתה אומר, הביטחון, ואז נולד הפחד. זאת אומרת, באמת זה הבסיס של הפחד, החוסר אונים. החוסר אונים, בעצם תמיד יש לנו אונים, כי תמיד יש לנו מנעד בחירות. אבל הרבה פעמים באמת החוסר ודאות מוליד את החוסר אונים והחוסר ביטחון ומוליד את הפחד. האמת שקראתי מאמר לא מזמן על AI, שאם אנחנו נשתמש בצ'אט GPT, ב-AI, זה ייקח מאיתנו לדוגמה את היצירתיות, כי אנחנו נגיד לו תכתוב לי מכתב ככה, ואז נאבד איזה חלק שנתחיל להשתמש בזה. מה לדעתך עוד, האם מלבד היצירתיות נאבד עוד תכונות אנושיות? אני חושב שאת ממש צודקת, כי זה כמו שריר שאם תפסיק להשתמש במשך עשרות שנים, אז הוא פשוט כמו יהיה שריר מנוון, וכדי להפעיל אותו מחדש, אתה תצטרך להתאמץ מאוד ולתרגל מחדש הכל. אה, ואת שאלת איזה תכונות נוספות בני אדם יוכלו לאבד, אז א' תלוי בבן אדם, הוא באמת יתמכר מה שנקרא לאותו כלי חדש, או גם יזכיר לעצמו מדי פעם לצאת מן הכלי הזה מהקומפורט זון ולתרגל את הדברים שחשובים לו, ורק העתיד יגלה לנו. יהיו אנשים שבהחלט בעיניי יאבדו חלק מהיכולות ומהאני שלהם. זה בדיוק כמו שאנחנו זוכים המון מספרי טלפון כי לא היה לנו ברירה, והיום אנחנו יודעים שאנחנו לוחצים אחד ממושך זה מתקשר לאבא, שתיים ממושך, ואז אנחנו איבדנו את היכולת לזכור מספרים כמו פעם. זה בדיוק זה, אבל את דווקא בתור מטפלת עם כל כך הרבה אינטואיציה, בטח רואה מסביבך איך בעצם בני האדם כיום, לרבות אני, מתקשים להשתמש באינטואיציה שלהם או להיעזר בה, ואפילו יש בני אדם שמשתהים לעומת מה זה הדבר הזה שנקרא אינטואיציה, ואיך הבן אדם שמולי באמת ידע את התשובה בלי להסביר, ולכן את מכירה מה זה אומר שתכונה נאבדה או התנוונה בבני אדם. לגמרי. אז אם אנחנו מסכמים את הרעיון שלנו בעצם זה שאנחנו צריכים את השליטה לבחור גם כמה אנחנו משתמשים שליטה עצמית ומודעות עצמית, כל כלי שיבוא אלינו לפה יכול להיות טוב ורע לנו כבני אדם, תלוי אם אתה תתמכר אליו ותאבד חלקים ממך, או תשתמש בו כדי להרוויח עוד חלקים ולהתפתח ממנו ולהקל על החיים שלך. אה, וכן, יש פה סוג של מתרס, יש פה איזושהי דואליות, שיהיו אנשים שעם אותו כלי אה, יאבדו חלק מהרוחניות שלהם, בגלל שהם ישתמשו בו יותר מדי וישכחו עוד חלק, לעומת אנשים שדווקא יתפתחו רוחנית, כי הכלי יאפשר להם עוד זמן ופנאי וידע בשביל לעלות הלאה. אז זה ממש תלוי מה הבן אדם עושה עם הכלי שהוא מקבל, ולא מה הכלי עושה.
אז תודה רבה אוהד, היה לי עונג לארח אותך, המון תודה, ואני בטוחה שהמון אנשים ישמחו לשמוע את הידע הרב שהפצת עכשיו. תודה תודה רבה. רבה לך על הרעיון. תודה.